היום אנחנו לא נלמד שערי אורה, אף על פי שכפי שתראו, אני מקווה שנגיע לאותו, לאותו שלב, הדברים מתחברים עם הנושא שהיינו לומדים אותו בשערי אורה. אנחנו נלמד מתוך ספרו של הרבי שמואל מסוכתשוב, השם משמואל, מתוך האגדה של פסח שלו, על עניין ארבע כוסות. השם משמואל הוא היה נכדו של הרבי מנחם מנדל מקוצק, שאבא שלו נשא לאישה את ביתו של רבי מנחם מנדל מקוצק, והוא היה השני בשושלת של סוכתשוב, שהראש שלה היה אביו, רבי אברהם מסוכתשוב, בעל אבני נזר ואגלי טל על מלאכות שבת. טל מלמד תת מלאכות. חסידות סוכתשוב היא חסידות שהיא מקבילה לחסידות גור. שתיהן הן נגזרות מחסידות קוצק, אבל בשלב מסוים שתי הענפים, לא רוצה לומר נפרדו, אבל נבדלו, הייתה הבדלה ביניהם. ואחת המשיכה את חסידות גור עם שפת אמת, והשנייה המשיכה את שושלת חסידות משותפת ומשולבת של קוצק ופשיסחה עם רבי אברהם מסוכתשוב, ואחר כך עם בנו רבי שמואל. רבי שמואל חי בסוף המאה ה-19 וברבע הראשון של המאה ה-20. הוא נפטר כזכורני בשנת 26. לצערנו, רובה ככולה של המשפחה נספה בשואה. יש נכד אחד ששרד מבנו רבי דוד מסוכתשוב, אבל כל היתר נספו בשואה. רבי דוד עצמו נפטר בגטו ורשה בשנת תש"ג. טוב, נתחיל את הלימוד. אני עובר למצב של שיתוף מסך, ואנחנו כרגיל נקדיש את לימודנו היום לרפואתה של אשתי רעייתי, מרת חיה רות בת דינה, תחיה. יש להתבונן בעניין ארבע כוסות של פסח, שאמרו זכרונם לברכה, שהן כנגד ארבע לשונות של גאולה, והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי. וכוס חמישית, רשות, כנגד לשון חמישית של גאולה, והבאתי אתכם אל הארץ. למה החמישית חלוקה משל הארבע? שבכל מקום מצינו לחכמנו זכרונם לברכה, שאמרו ארבע לשונות של גאולה, ולא אמרו חמש לשונות של גאולה. מוכח כי אינם מחשבים ביאתן לארץ מחלקי הגאולה, ועל כן לא תקנו חיוב כוס כנגדו. ואם כן, למה אמרו שהיא רשות על כל פנים? הצגת השאלה מובנת וברורה. עכשיו יש לרבי שמואל הקדמה ארוכה מאוד עד שיחזור לעניין. ונראה לי בזה, והנה איתה בשערי הקדושה להרב חיים ויטל, שבכל נברא יש בו מארבע אותיות הוויה ברוך הוא ברוך שמו, עד כאן דבריו.
ובאשר היות ידוע שארבע אותיות הוויה רומזים לארבע ספירות חסד, חוכמה, בינה, תפארת, מלכות, וקוצו של יוד רומז לפלא עליון בפני עצמו שהיא ספירת הכתר. בוודאי כן הוא, בכל דבר שיש בו מארבע אותיות הוויה, יש בו נמה מקוצו של יוד, ונראה שלעומתם חמישה חלקי הנפש, נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. אף שלאו כל אדם זוכה לכולם. וזוהר הקדוש, הוא מביא בקצרה, אני בהערה מספר 2 הבאתי את כל לשון הזוהר, אבל אנחנו לא נעיין בכולו. בר נשקא דתליד יהבין לי נפשה, וכולי, מסתרא דתקרא אופני הקודש, זכה יתיר וכולי, זכה יתיר וכולי, זכה יתיר וכולי. כל פעם שזכה יתיר מקבל חלק נפש נוספת. זכה יתיר, אני בסוף שורה 13, יהבין לי הוויה משלמה, דעתוון וכולי. מכל מקום, ידוע דקלולות הן. מה זאת אומרת כלולות? שכל בחינה כלולה מכל האחרות. נפש שבנפש, ורוח שבנפש, ונשמה שבנפש וכולי. וזאת אומרת שאפילו מי שיש לו רק בחינה של נפש, היות ובנפש יש לה גם בחינת של חיה שבנפש ויחידה שבנפש, אז יש לו בכל זאת משהו, איזושהי בחינה, אזכור של העליונות. ועל כן יש לחשוב כל החמישה בכל אדם. ונראה, בבחינת חיה הוא הצלם אלוקים שבאדם. ויובן, על פי מה שהגיד קדושת אבי אדוני מורי ורבי זכר צדיק לברכה לחיי העולם הבא, זה פענוח הראשי תיבות רבי אברהם מסוחצ'ו, אהה, בקשר לאותו הדבר, דנילאו כל המחקרים, או המחקרים, או החוקרים, להבין, כשהוא מדבר על המחקרים והחוקרים, זו שפה חסידית, כלומר הפילוסופים. יש להם תעלומה. איך מתאחדת הנפש הרוחנית בגוף הגשמי? שהרי הרוחני והגשמי אינם בסוג אחד כלל. לא זו בלבד שהם לא בסוג אחד, אלא שהם כביכול בסתירה זה לזה. והגיד הוא זכרו לברכה, שהוא מכוח צלם אלוקים שבאדם, שהוא גבוה מכולם, גבוה מכל החלקים, על כן הוא, אני מוסיף, מסוגל לאחד הכל. ועל כן, ועל כך, איתה בזוהר הקדוש, שבהסתלקות צלם אלוקים באה המיטה. למה? כי עניין של המיטה זה פירוד החלקים, כפי שאומרים חז"ל, נפרדה החבילה. החבילה זה חיבור נפש וגוף. ובהיפרד החבילה, בפירוד החלקים, באה המיטה. ועל כן, צלם האלוקים הוא סיבת החיים. עד כאן דבריו. על כן, יש לומר שהיינו הך דנקרא חיה, והוא מקביל ליוד שבשם הוויה ברוך הוא, שהוא בחוכמה, כנזכר לעיל, וכתיב, החוכמה תחיה ועליה. ויש לומר, היות שאיתה בספרים הקדושים שמשה רבינו עליו השלום זכה לבחינת חיה, והכוונה היא חיה שבחיה,
והוא היה לו הצלם אלוקים בתכלית השלמות, על כן היה לו קירון אור פניו, מחמת שצלם האלוקים היה מאיר על פניו, וזכה לזה בעת שמסר נפשו עבור ישראל, ואמר מכני נא מספרך אשר כתבת, ועל כן זכה אז לבחינת חיה, ורימה קירון אור פניו. יש קטע קצר שאני מדלג עליו, שבו רבי שמואל מסביר שאותו קירון אור פנים היה למשה כשבא עם הלוחות השניים ולא עם הלוחות הראשונים. אתם תקראו את זה בעצמכם ותלמדו משהו. וממוצא הדברים שבחינת חיה הוא הצלם אלוקים שבאדם, ואם כן, הרי ארבעתן, נפש, רוח ונשמה וחיה שבנפש, על כל פנים, כולן ניכרות באדם על ידי פעולתן. הנפש בכוח הגוף, והרוח במידות, ונשמה בשכל, וחיה בצלם האלוקים שעל פני האדם, שבשבילו מוראו גם על החיות. אך בחינת יחידה, אף יחידה שבנפש איננה ניכרת באדם כלל, לרוב דקותה והתעלמה, או התעלמותה, כפי שהיינו אומרים בעברית שלנו. ויומתקו הדברים, להמתיק את הדברים, זאת אומרת, לתת להם הסבר מובן. לפי דברינו הנזכרים לעיל, שהן דוגמת ארבע אותיות הוויה, ברוך הוא, וקוצו של יוד, שכל אות יש לה הקר הברה. הקר הברה, זאת אומרת שהצליל של האות נשמע. אבל קוצו של יוד אין לו שום הקר הברה. אי אפשר לשמוע את הצליל של קוצו של יוד. על כן, הבחינה באדם דוגמתה נמי ארבעה ניכרות, והחמישית אינה ניכרת באדם כלל. ויש לומר שלעומתן נמצאות גם בגוף חמש הרגשות, מה שאנחנו קוראים להן החושים, ראייה, שמיעה, טעם, מישוש וריח. ראייה, שימו לב, כמין הגם של רוב החסידים, כשיש מילה שמסתיימת ביוטקה, מקצרים את האות ושמים רק את היוד ומשמיטים את ההי, כדי שלא לכתוב אותיות של שם קדוש כמו יוטקה, אף על פי שכאן המשמעות היא לא לאותו השם, אבל האותיות הן האותיות. ראייה, שמיעה, טעם ומישוש לעומת ארבע אותיות הנ"ל, וריח לעומת קוצו של יוד, שחוש הריח הוא הדק שבכולם. כאומרם זיכרונם לברכה, ברכות מ"ג עמוד ב', איזה דבר שהנשמה נהנה ממנו, זה הריח. הבאתי את הציטוט המלא בהערה 6. והנה, אם לא חטא, אילו לא חטא אדם הראשון, היה זוכה לכל השלימויות של הדוגמה העליונה, הן ברוחניות, נפש, רוח ונשמה, חיה היחידה, והן בגשמיות חמש ההרגשות, שהיו כולן קודש לשם, אך בחטאו, גרם שנסתלקו ממנו כל השלימויות. ובאשר שחטאו היה בכל ארבעת החושים, חוש הראייה, כמו שכתוב, ותרא האישה, וכתיב וכי תאווה הוא לעיניים, חוש השמיעה במה ששמעה לדברי הנחש, וכתיב כי ונחמד העץ להשכיל, והשכלה תלויה בחוש השמירה, וחרש שאינו שומע דינו כשוטה. וכן, באדם הראשון, כי שמעת לכל אשתך,
חוש הטעם והאכילה, כמו שכתוב כי טוב העץ למאכל, וחוש המישוש וחלקיך בידיים, כמו שכתוב ותיתן גם לאישה. על כן נפגמו כל ארבעת החושים לבד חוש הריח, שלא נטל חלק בחטא, כפי שדקדק הרב בני יששכר, זכר צדיק לברכה, והבאתי את דבריו בהערה 7. על כן, חוש הריח לא נפגם, והטעם, מפני שהוא הדק והנעלם מכל החושים, על כן לא היה לנחש שליטה בו, כמו בית הסתרים שאינו מקבל טומאה, תראו הערה 8. והנה, בפגימת ארבעת החושים, נסתלק מאדם הראשון אור ארבע אותיות הוויה. ומובן שעם הסתלקות אור ארבע אותיות הוויה, נסתלק עמהם האור הבא מקוצו של יוד. שאם אין כאן יוד, ממילה אין כאן קוצו של יוד. ומכל מקום יש הפרש. שבהסתלקות האור של ארבע אותיות, ארבעת החושים הניכרים, שורים במקומם כוחות חיצוניים, כתם הזוהר קדוש, בתומת מת, מפני שתומת שורה במקום הסתלקות הקדושה. וכפי שאנחנו לומדים מהעניין של הבור ריק, אין בו מים, מזה שהבור ריק, איני יודע שאין בו מים, מים אין בו, אבל נחשים והכחבים יש בו. והנקודה הזאת שהרב מזכיר כאן, שהתומה שורה במקום הסתלקות הקדושה. זאת אומרת שבמקום שלא הייתה קדושה, גם לא יכולה להיות תומה. זאת ההזדמנות להזכיר נקודה חשובה ביותר מבחינת השיח, שהוא השיח החברתי שלנו היום, בהתאם לגישה המערבית. ישנם הרבה בארץ, בכל המגזרים, שמנגידים קודש וחול, וזו טעות חמורה. טעות חמורה ביותר, והיא יוצרת כל מיני אי-הבנות ובעיות, שלמיתו של דבר הן בעיות שלא קיימות כלל. כי הניגוד הוא לא בין קודש לחול, אלא בין קדוש לתמי. צריך להבין, החול יכול להיות טהור. ולכן ישנו מאבק, ישנה תחרות בין הקדושה והטומאה, על השליטה על החול. אבל במחשבת ישראל, בתפיסה המסורתית של ישראל, קודש וחול משלימים זה את זה, ולא מנוגדים זה לזה. האם זה מספיק מובן, או שצריך להסביר יותר? אפשר רק לתת לאיזשהו הסבר, לא, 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 לא כל כך ארוך, רק בשביל אלה, שנוכל להמשיך, מה זה אומר טומאה בהקשר הזה, טומאה שורה, במקום של הסתלקות הקדושה? אני אתן לזה כל מיני פרשנויות שעולות לי, כאילו אם יש איזה הגדרה מדויקת יותר. אז הטומאה זה הכוחות ש... מושכים את האדם למוות. את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע. בעצם הטומאה נוצרה רק מהרגע של אכילה מעץ הדעת טוב ורע, כי לפני כן לא היה מוות.
כן, אבל הכוונה כאן, כן, היא ש טוב, אני לא רוצה להיכנס יותר מדי בצד הזה של הדבר, אבל אצל החי, כן, איפה שהייתה חיים, הייתה קדושה. וכשאותה קדושת החיים מסתלקת, אז נוצר דברים כפשוטם, הבחינה של החלל. לא של החול, של החלל, שקשור לחילול. וזאת היא הבחינה של של הטומאה, השורה על השורה על הגוף שהיה פעם חי. זאת אומרת שעצם הטומאה של הגוף, אפשר לומר שהוא סימן כבוד. כי זה מציין את עצם העובדה שהייתה שם הקדושה. ונסתלקה. ולכן יש כל ההלכות הקשורות לגוף, לגופה ולקבר ולתכריכים, כל אותם הדברים שמתייחסים לכך שאותו הגוף היה כלי של החיים ושל קדושת החיים. הרב? כן. האם כשאומרים, בעיקרון אני מבינה שטומאה קשורה שאין חיים, אבל כשאומרים טומאה מתכוונים גם מעבר למוות, נכון? ברעיון. בכל המצבים שהחיות עומדת בסכנה או בספק, כן? אז יש מקום להשחת הטומאה. ושוב, צריך להבין, זה הכלל. הטהרה היא כל מה שהולך יחד עם החיים ובכיוון החיים של החיות. והטומאה זה ההפך. הטומאה זה אותן הכוחות הממיתים את האדם. עכשיו, ממיתים את האדם פיזית ורוחנית. אז הנחש הוא היה הטומאה בשלב הראשון, הוא היה כאילו מבחוץ, זה הנחש? כן. זה הייתה התכלית שלו לגרום למוות, אז בצורה נגיד הכי פשוטה, לא מורכבת. לא, אז אפשר לומר בצורה הפשוטה ביותר. עכשיו צריך לצאת לאור עוד מעט הכרך התשיעי של סדרת הספרים של סוד מדרש התולדות שעורך ומתרגם חיים רוטנברג, והוא מוקדש לאדם וחווה. אז אני לא יודע, אני מקווה שהוא ידבר על אותם השיעורים של הרב בנושא הזה, אבל צריך להיזכר בשני דברים ביחס לנחש. המילה נחש בעברית, קודם כל, זה קוסם. נכון. כשאומר בלעם, כלא נחש בישראל, וכשיוסף אומר לאחיו,
הלא ידעתם כי נחש ינחש איש אשר כמוני, כן? הם לא מתכוונים לכך שיתחילו לסחול על האדמה. אז מה זה הקוסם? הקוסם זה מישהו שמנסה להשיג על ידי טכניקות מסוימות אותם הדברים שהאדם הצדיק משיג אותם על ידי מוסריותו וקדושתו. במילים אחרות, אם אנחנו רוצים להתייחס לממדים האנתרופולוגיים של מה שמסופר בתורה, אז אנחנו צריכים לומר שהנחש, אתם למדתם קצת פרה-היסטוריה, כן? מה שקוראים קדמות וכולי של ההיסטוריה, שיש כמה בחינות אנושיות שמופיעות באותה הפרה-היסטוריה. אז השלב המתקדם ביותר באותן התפיסות, זה מה שקוראים לו בלטינית הומו ספיאנס. הומו ספיאנס פירושו האדם החכם. השלב שקודם לו, זה נקרא בלטינית שוב הומו פבר, זה האדם שהוא מסוגל לטכניקות מסוימות. הוא יכול ליצור כלים. זה מובן? כן. אז צריך לדעת שעל פי מסורת ישראל, הנחש הוא ההומו ספיאנס. אדם, מה שאנחנו קוראים לו אדם הראשון, שמניטו היה רגיל לומר, היצור הראשון שהעז להיות אדם, זו מדרגה שהיא מעל להומו ספיאנס, זה מי שיש לו הממד של המוסריות. בלטינית זה היה נקרא הומו מורליקוס. הרב אומר היה נקרא בגלל שלא קבעו הגדרה לזה? או שקראו לזה כך? לא, זה פשוט שבתרבות הכללית לא מכירים את הממד הזה. ואז נוטים לחשוב שמה שאנחנו מדברים על אדם הראשון, זה מה שמקביל פלוס מינוס להומו ספיאנס, אבל זו טעות. אז האדם הראשון הוא הראשון שמבטא את הצלם אלוקים? נכון. אם את רוצה לומר את זה בצורה כזאת, שזוכה לאותו צלם אלוהים. ואז יוצא שהמוסריות זה החיבור הנכון שבין רוחניות לגופניות, כמו שלמדנו פה? גם, וזאת אומרת שזה מי שמלכתחילה מוכן להיות נידון, שגורלו יהיה נידון על פי מעשיו. וכמובן שכאשר מופיע אדם הראשון, אז הבחינה האנושית הקודמת יורדת מגדולתה. הנחש כביכול היה ראש מערכת החי. וכפי שאומרת התורה בלשונה, והנחש היה ארום. למה? למה ארום? כי היה לו הידע איך להשיג את מה שהוא רוצה להשיג.
באחת ההקדמות של המהר"ל, נדמה לי שזה בהקדמתו לפירושו על פרקי אבות. המהר"ל מסביר שהאדם בחוכמתו מסוגל להשיג את כל מה שהוא רוצה. חוכמתו מאפשרת להשיג את הכל. אבל יש דבר אחד שחוכמתו לא יכולה לתת לו. מה כדאי לרצות להשיג? זה בא רק מהתורה. מה כדאי לרצות להשיג? כל מה שהוא רוצה הוא יכול להשיג. מה כדאי לחפש? לאן הרצון צריך להיות מתכוון? הרצון לא יכול לתת לעצמו ייעוד. אז זאת אומרת שמחוץ לתורה, כל היעדים שהאדם יכול לתת לעצמו, באים לו מצד אותן הארבע כוחות שהרב תיאר אותן. שדרכן האדם מתקשר ומתחבר למציאות הגשמית של העולם. זה מובן? ולגבי הריח או החיה זה הדרגה הכי גבוהה או היחידה? שהריח הוא מקביל ליחידה. הרב אמר, רק רציתי עוד להגיד, אל תדברו כולכם ביחד כי אני לא שומע בסטריאופוניה. אז אני אמשיך רגע. שהריח או החיה, בגלל שהם בחינה דקה, אז היא, כשהיא רק מופיעה בנפש, היא חלק מאוד קטן, כי בגלל היותה גבוהה ביותר. אני הבנתי נכון. אבל זה לא חיה, זה יחידה. יחידה, סליחה, זהו, יחידה, בסדר. כן, הרב מסביר, הייתי צריך לומר, הרב מסביר, כי הם מדברים על חסיד, כן? שזו דקותה של הבחינה של הריח. זה מקביל בעבודת בית המקדש לקטורת. כן? והקטורת היא העבודה הכי גבוהה שיש במקדש. לימור, רצית לומר משהו. כן, אני מבינה, אולי פספסתי משהו כי היה פה איזה רעש בחוץ, אבל שהרב אמר שלבטא את הצלם אלוקים זה רק שהיהודים מגיעים, היעד מגיע מחוץ לאדם. אז אם אני הולכת לתוכנית המקורית של גן עדן, אז היה אמור להיות שיש שם התגלות ותורה, או שהאדם היה אמור לזהות את זה מתוכו. אז קודם כל, זה לא שהיה אמור להיות, הייתה. היה תורה בגן עדן? היות ולעובדה ולשומרה. כן. וגם זה לשון זכר, לעובדה ולשומרה זה לשון נקבה. למה מתייחס? אבל אפשר לומר בפשטות מאוד שאדם וחווה הכירו את בוראם. אתם יודעים, יש פסוק שאנחנו לא כל כך מבינים מה כוונתו, מבשרי אחזה אלוקה.
אבל באדם וחווה זה היה בפשטות. הבדל עיקרי שיש גופנית, גשמית, בין אדם וחווה וכל האנושות אחריהם, לא היה להם טבור. מה לא היה להם? טבור. הם לא נולדו כתינוקות, בלשון המדרש, הם נבראו בשיעור קומה של אדם בן 20. מה הכוונה אדם בן 20, ולמה לא אדם בן 18, או 19, או 23, אני לא יודע. על מה רומז אותו המספר 20 שהם נבראו בשיעור קומה של בני 20? שהוא נידון, שהם נידונים. בגיל 20 הם בר עונש. יש שלב של בר חינוך, יש שלב של בר מצווה, ויש שלב של בר עונשין. בר עונשין, זאת אומרת, בממד של נותן דין וחשבון על מעשיו, זאת אומרת מה שקראתי לזה המוסריות. אז אנחנו לא דנים היום, לא עוסקים היום בחטא אדם הראשון. אולי נעשה את זה יום אחד. לפני כמה שנים למדנו בחוג שלנו בבית מדרש, בהרצליה, איפה שלמדנו גם את ההתחלה של שערי אורה, הקדמה אחת של הרב אשלג על פירושו של עץ החיים, שבו בין היתר הוא מסביר את כל העניין של חטאו של אדם הראשון. שימו לב, אני מסיים בזה, כי אחרת אנחנו לא נגיע ליהודינו בלימוד שלנו הבוקר. זה נקרא חטא, וחטא זה תמיד שגגה. שגגה לא יכולה להיות חמורה, אבל זה לא עוון. זה לא בגדר של זדון. והנה, גמעט ארבע חושים נסתלק מאדם הראשון אור ארבע אותיות הוויה, ומובן שאם יסתלק אור ארבע אותיות הוויה, נסתלק עמהם האור הבא מקוצו של יוד. שאם אין כאן יוד, ממילא אין כאן קוצו של יוד. מכל מקום, יש הפרש, שבהסתלקות האור של ארבע אותיות מארבע חושים הניכרים, שורים במקומם כוחות חיצוניים, כתרם הזוהר הקדוש בתומת מת, מפני שתומה שורה במקום הסתלקות הקדושה. אך, לעומת כוח קוצו של יוד, שהוא בתכלית ההיעלם, כמו שלא היה לנחש שליטה בו כנזכר לאל, מפני שהוא כמו בית הסתרים, כן נמה אין השורה במקומו כוח חיצוני. והנה, כמו שארבע אותיות הוויה הן חיות והתהוות העולם, הכוחות החיצוניים שנשתעבו בו, נשתעבו זאת אומרת שנתעמו בו, לעומתם, הם חורבן העולם, והם ארבע גוליירין בישין. מה זה גוליירין בישין? צריך לדעת קצת יוונית עתיקה, זה נושא כליו של הסתרה אחרא, גוליירין. זה כמו חיילים, תרצו. ארבע גוליירין בישין,
רעים, ואלה שמותם, של אותם ארבע מידות שליליות, אבון, משחית, אף וחמה. הנרמזים בפסוק אחד, בתהילים, והוא רחום יחפר אבון ולא ישחית, וירבה להשיב אפו, ולא יאיר כל חמתו. והם, אותם הארבע בחינות הרעות, מונעים שלמות האדם. הן בהרגשת תחושה, שאינם נמשכים אחר רצון השם יתברך, והן בפנימיותו נפש רוח ונשמה חיה, שהיא צלם אלוקים, חיה שהיא צלם אלוקים כנזכר לאל, והארבעה גוליירין בישין הם ארבע אבות נזיקין, שמושכים לארבע גופי העבירות, עבודה זרה, וגילוי עריות, ושפיכות דמים, והשקול כשלושתן, להיינו לשון הרע, או הוצאת שזל וכחמנה לצלן, כמו שהגדנו במקום אחר, שבני ביקטה חדה נינהו, שהם גרים ביחד, באותם הדברים, ואין לכפול הדברים. זאת אומרת שעכשיו, לידיעתכם, שם ישמואל, זו יצירה בשמונה כרכים, כרך אחד על הגדה של פסח, כרך אחד על המועדים, יתר הכרכים על חמישה חומשי תורה, אז אתם יכולים לקרוא את הכל, זה כדאי, ואז תמצאו איפה הוא דיבר על זה, שאין לכפול את הדברים. וארבע גופי העבירות הללו מגבילים לארבע אבות מזיקין, היינו אבון מושך לגילוי עריות, כמו שכתוב בפרשת סוטה, מזכרת אבון, תראו את הפסוק המלא בהר התשע, וכתיב, הן בעוון חוללתי, וכתיב ותהי עוונותם על עצמותם, כי הוא קלקול הנפש, ובלשון מהר"ל הוא גוף. בלשונו של המהר"ל, השם משמואל מצטט הרבה ממשנתו של המהר"ל, הבחינה של הנפש שעליה מדובר כאן, אצל המהר"ל היא נקראת גוף. משחית מושך לעבודה זרה, שנקראת השחתה במוחלט, כמו שכתוב בתורה, פן תשחיתון ועשיתם לכם פסל, וכמו שאמר הקדוש ברוך הוא למשה, כי אשחת עמך אשר העלית מארץ מצרים. וממנו, כן, מאותו משחית, נמשכות השניות והגאות, גאות או גאווה, לדכא את אחת רגליו כל אסירי הארץ, על פי פסוק באיכה, פרק ג' פסוק למד ד'. ואמרו חז"ל, שכל המתגאה כאילו עובד עבודה זרה. מה זאת אומרת כמתגאה עובד עבודה זרה? כמתגאה הוא מתעלה, עד כדי כך שהוא מעלה את רצונו על רצונו של הקדוש ברוך הוא, שרצונו שלו קודם לרצונו של הקדוש ברוך הוא. זאת המשמעות האמיתית של מתגאה. וכמובן שזה כבר גדר של עבודה זרה, שבה האליל שהאדם עובד הוא עצמו. והיא קלקול הרוח, כמו שאמר הרב חיים ויטל בשער הקדושה, כי גאות מתייחסת לרוח. אף, כן? אתם זוכרים? משחית, אף, מושך לשפיכות דמים. כי אף הוא כעס המביא לשפיכות דמים, כמו שנאמר בעמוס, פרק ראשון, פסוק י' א', ויתרוף לרד אפו, והיא קלקול הנשמה, כבזוהר קדוש, דף קפ"ב, חידלו לכם מן האדם אשר נשמה באפו,
דהי נשמתה קדישה תריף לה וסעיב לה בגין אפו, אשר כעסו החליף באפו. עד כאן. חמה היא אשר כעסו גבר עליו ביותר. חמה זה כעס, אבל כשהוא אומר שגבר עליו ביותר, שאין לו שליטה, עד אשר נשתנה צורתו, כמו שנאמר בדניאל, פרק ג' י"ט, ועדיין נבוכדנצר, התמלי חמה וצלל כנפו השתנה. באיזה מסגרת מדובר? כשחנניה, מישאל ועזריה סירבו להשתחוות לצלם, אז נידונו לכבשן האש. ואז, סתם כבשן האש, זה לא היה מספיק לו, נבוכדנצר ביקש שיכפילו 7 פעמים את כוחו של אותו, של אותו כבשן, שכפי שמסבירים המפרשים והמלבים בין היתר, חשבו שלאלקות יש לה כוח כנגד כוחות הטבע הרגילים, אבל כוחות טבע יוצאים מהרגיל, אין לו שליטה, ככה חשב. והוא קלקול צלם אלוקים ששורה על פניו של אדם, וכאן אנחנו לומדים דרך אגב, שצלם אלוקים הוא לא רק לישראל, על החתחילה שכל אדם באשר הוא יכול להיות לו צלם אלוקים. ולא סתם צלם אנוש, כפי שאנשים מסוימים רוצים לומר. יש אנשים שהמילה אלוהים כואבת להם. הבחינה הזאת היא שייכת לנשמה, זה אומר, מה שהרב אומר עכשיו קשור גם אולי בנשמה, שיש לכל אדם. כן, כן. זה נושא בפני עצמו. כן. איזו בחינה של נשמה יש לנו? לנו זה לישראל? לנו ישראל גם כן. אנחנו צריכים להתעסק ב10 אנשים כדי שתהיה כאן נשמה אחת. לכן אנחנו זקוקים למניין, אחרת אי אפשר להתפלל. הרב יכול להסביר יותר בעניין הזה? לא. אפשר לומר שבגדול, לכולנו יש בחינה של נפש ושל רוח. אני אנסה בכל זאת, כי מלכה ביקשה, אז כשהמלכה מבקשת, אז צריך... יש פסוק שאנחנו מייחסים אליו כוונה מיוחדת, לא תעשה לך פסל וכל תמונה, ואנחנו לומדים שם שעיקר עבודה זרה זה במחשבה. אבל דרך אגב אנחנו לומדים מאותו הפסוק שמחשבה אמיתית חייבת להיות ללא תמונה, ללא תמונה. ואנחנו, רוב רובנו, לא חושבים בצורה מופשטת, אלא חושבים דרך ציורים. וזאת אומרת שאין כאן חשיבה אמיתית. החשיבה האמיתית היא לגמרי מופשטת. אין פסל ואין תמונה. וזאת היא המדרגה של הנשמה. שהנשמה היא המושב של השכל.
אני יכול לתת לכם דוגמה אחת או שתיים. כשאנחנו מדברים במדרגת המחשבה על המושג של העיגול, אז צריך לדעת שמושג העיגול אינו עגול. כמו שמושג החום אינו חם. המושגים הם מבטאים יחסים מסוימים. הרב אמר למעלה, אולי לא מספיק שמנו לב לזה, שאומנם היות במדרגת הנפש, יש נפש שבנפש, ויש רוח שבנפש, ויש נשמה שבנפש. אז יש לנו בחינת נשמה מבחינת נשמה שבנפש. זאת אומרת שיש לנו איזושהי מודעות בבחינה הזאת שנקראת נשמה, אבל לא בכל תוקפה, לא בכל השיעור קומה האמיתי של הנשמה, כשהיא נמצאת במדרגה האמיתית, מבחינת נפש, רוח, נשמה. וכמובן שעוד פחות בבחינה של חיה. אז באותה בחינה של חמה, שהכעס מגיע למדרגה כזאת שמשתנים פניו של האדם, אז הוא קלקול צלם אלוקים, אותו צלם אלוקים שבאופן נורמלי שורה על פניו של אדם, שהוא אותו בחינה של צלם אלוקי, המחבר את כל חלקי האדם להיות האדם אחד. יש רמז לזה בצורה מאוד מפורשת אצל הרמב״ם בתחילת שמונה פרקים, כשהוא אומר, דע שנפש האדם היא אחת ויש לה כוחות הרבה. איפה שאצל אומות העולם התפיסה המדעית הייתה שכל כוח וכוח הוא נפש בפני עצמו, והנפשות האלו, היות ולא היו קשורים אלו באלו, גרמו למה שאנחנו קוראים לו פיצול האישיות. אמונת ישראל אומרת מלכתחילה, נפש האדם היא אחת, ויש לה כוחות רבה. אז אותו צלם אלוקים ששורה על פניו של אדם, שהוא המחבר את כל חלקי האדם כנזכר לעיל, ועל כן, אותו הקלקול מושך ללשון הרע, המבדילה בין איש ורעהו, או לחטא הנעל שמבדיל באדם עצמו את כוחותיו, כמו שהגדנו במקום אחר, כשהוא מדבר על שפיכות זרע לבטלה. אז צלם אלוקים זה גם מקביל לנשמה, נכון? הוא אמר את זה מקודם, נכון? זה מה שנקרא אצל חז"ל נשמה לנשמה. צלם אלוקים, זה נשמה לנשמה. כן. ויש לומר, עד עכשיו זה ברור, כן, איך שהוא הסביר, שיש לנו כאן ארבע בחינות רעות, ומבחינת הבחינות של האדם, עכשיו הוא עולה מדרגה אחת, והוא מסביר שמה שנכון בממד האנתרופולוגי אצל האדם, הוא נכון גם בממד ההיסטורי. ויש לומר
שהם גופי קלקול ארבע דורות, דור אנוש ודור המבול ודור הפלגה ואנשי סדום. דור אנוש שחידשו עבודה זרה בעולם, דור המבול בגילוי עריות, ודור הפלגה בשפיכות דמים, כמו שהגענו במקום אחר, שדור הפלגה היו עניינם להפחיד התחתונים מהעליונים. וזה מכונה בשפיכות דמים, שהדם הוא המחבר את הנפש מהעליונים עם הגוף שהוא מהתחתונים, כמו שהסביר האריזל בעץ החיים שער אביה. אביה זה הצילות בריאה יצירה עשייה. וסוף שהביא לשפיכות דמים בפועל. ובמדרש זה, שאחד שואל טיט, וחברו מביא לו לבנה, ואז מי ששאל טיט עומד ופוצע את מוחו. פשוט. אנשי סדום הגדילו עבירות כנגד שלושתן, כמו שכתוב, ואנשי סדום רעים וחטאים לשם מאוד, ובבראשית רבה, פרק ממלף, רעים אלו לאלו, חטאים בגילוי עריות, לשם בעבודה זרה, מאוד בשפיכות דמים. וכבר פירשנו שרעים אלו לאלו מקביל ללשון הרע המבדילה בין איש לרעהו. ותוצאתם מארבע גוליירין בישין. דור אנוש ממשחית, דור המבול מאבון, דור הפלגה מאף, ואנשי סדום מחמה. וגם תוצאות ארבע מלכויות. עכשיו, אחרי שאנחנו דיברנו על ארבעת הדורות שקדמו להופעת אברהם אבינו, דהיינו ישראל, כן? חוזרים על עצמם בתור הארבע מלכויות המתנגדות למלכות שמיים, מיני הוא נובעת גם מאותם הארבע גוליירים. מלכות בבל ממשחית, ועל כן מצינו בנבוכדנצר שנקרא משחית, בירמיהו דלת זין עלה אריה מסובכו ומשחית גויים נסע יצא ממקומו. כתבתי לכם גם המשך מהפסוק שמשמעלו ציטטו לו. והיה מושך לעבוד הזרה כמפורש בכתוב מעניין הצלם והצלת שהקים בביקת דורה. פום, מה זה פום? פרס ומדי, מעוון. והיה מושך לגילוי עריות, כידוע מעניין סעודת אחשוורוש, שבמדרש שהכוונה הייתה למשוך את ישראל לזנות. אין? דרך היין, אז מגיעים לגילוי עריות. מלכות יוון מאף, שהוא הסתלקות כוח הנשמה והשכל מישראל, להפרידם משורשם, שהוא כעניין שפיכות דמים, כנזכר לאל. והחשיכו עיניהם של ישראל בגזירותיהם, שהיו אומרים להם, כתבו על קרן השור שאין לכם חלק באלוקי ישראל, היה כדאי וראוי להסביר את זה יותר, אולי בשנה הבאה בחנוכה, אבל אנחנו צריכים להתקדם. מלכות אדום מחמה, כבמדרש רש משפטים, חמה אין לי, כמו שהם מתמלאים, היות הזאת היא לא במקומה, חמה על בניי, והיא השקולה, או אפילו יותר משלושתם, והיא היפוך צלם אלוקים המחבר, וזהינו זה הכוח המפחיד, ועניין מלכות אדום הוא להיפוך מחיבור, כמו שכתוב בראשית כ"ה, ויצא הראשון אדמוני כולו כאדרת שיער, ובמדרש, שצריך להבין אותו בפני עצמו, מפוזר ומפורד כאדרת, והוא נקרא קוצץ, וכבר דיברנו בזה בפירוש על פרשת תולדות. עכשיו אנחנו מתחילים לחבר ביחד את כל המערכות. והנה, ידוע שנשמות ישראל. מה פירוש נשמות ישראל? נשמות ישראל שבמצרים, כן?
היו מגולגלות מארבע דורות הנ"ל. דיינו שהאנושות שמדור אנוש, מדור המבול, מדור הפלגה ומאנשי סדום, נמצאו כולם במצרים בנשמות ישראל. וכדי למרק אותן הנשמות מהכוחות החיצוניים, הם הכוחות החיצוניים שהם הארבע גוליירין בישין שנשתעבו בהם, הובו בגלות מצרים, ולעומת ארבע הכוחות הרעים האלה, נגזרו עליהם ארבע גזרות שמובאות בברית בין הבתרים, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך וגומר, כן? וכבר דיברנו איך מגבילים אלה מול אלה, ואין להאריך בזה עוד. תחזור לשמה ותראה את הפירוש. הרב? כן. שורה שלוש, אני מניחה שהרב ירצה לתקן, הכוחות, כתוב הכהות. אולי הכוחות האלה היו כהות. ואין להאריך בזה עוד, וכנגד זה נגזרה עליהם הגלות 400 שנה. ואם 400, כן? 100 שנה לכל אחד. ואם היו יכולים לסבול, היה התיקון הכללי, וארבע גוליירין בישין היו קלים מן העולם, ושבו ישראל למדרגת אדם הראשון קודם החטא, ולא יצאו עוד ארבע מלכויות לרעה להיות מתנגדות למלכות שמיים, בצאת ישראל ממצרים. אך... חטא גם צריך לתקן. סליחה? חטא גם בשורה שש, במקום ה. קודם החטא. תודה. ולא יצאו עוד ארבע מלכויות לרעה להיות מתנגדות למלכות שמיים. אך... באשר הגיעו לממתת שערי תומעה, ולא יכלו להתמהמה, הוציאה מה שמתברך קודם הזמן הזה, בעוד מציאות הארבע גוליירין בישין בעולם, אלא שישראל נגלו מהן, והיינו ארבע הלשונות של גאולה, וחזרו ישראל להיות מאירים בהם ארבע אותיות הוויה, ולהיות שלמים בכל חלקי האדם, נפש, רוח ונשמה, חיה יחידה, ואף דלשונות הגאולה ארבע הן, נשלמו בכל חמש הבחינות. כי הבחינה, סליחה, הדבר הזה לא קשר, כי הבחינה החמישית לא נפגמה, כנזכר לעיל, אלא בהסתלקות אור היוד, מסתלק עמה גם אור קוצו של יוד. קוצו של יוד. על כן, כשחזר להעיר בהם אור היוד, חזר גם כן אור קוצו של יוד. ולפי האמור, יובן שלשונות של גאולה כשדנין על הכוחות שנגאלו מהם, אין לחשוב יותר מארבע. אך כשדנין על מעלת ישראל שהשיגו, יש לחשוב חמש. שהרי השיגו חמש המדרגות, והנה המדרגה הרביעית היא שמאירה בהם בחינת חיה, שאמרנו להיל, שהוא צלם האלוקים המחבר הכל. על כן זכו למתן תורה, שאז נעשו ישראל כאיש אחד, ובמדרש, כיוון שנעשו ישראל כאיש אחד, אמר השם יתברך, שאז הגיע הזמן מתן תורה לישראל. על כן, הלשון הרביעית של גאולה הוא, ולקחתי אתכם לי לעם, שהוא מתן תורה. והנה, עניין רשות וחובה. שמעתי מכבוד קדושת אבי אדמור זצ"ל, זכר צדיק לברכה לחיי העולם הבא, שבכל מקום שנאמר חובה, כמו אכילת מצון בלילה הראשון חובה. היינו שצריכים לדחות במצווה זו כוחם החיצונים הקרויים חובה.
עד כאן דבר רב. אז הכוח של החיצונים נקרא חובה. וכשומרים על מצווה שהיא חובה, זאת אומרת שזה כדי להתנגד לאותו כוח החיצוני. וכדומה לי שכן מצאתי בחכמי האמת, ואינני זוכר, אומר השם משמואל בכנות, אם הגיד לי זה משמם או לא. והנה, ארבע כוסות איתה במדרש שהם נמי נגד כוס התרעלה שעתיד להשקות את ארבע המלכויות. ועל ידי כך, וארבע הכוסות אין חובה מאותה הבחינה של הכוחות החיצוניים. היינו, עם לשונות של גאולה שמדובר להיות נגאל וניצול מארבע גוליירין בישין, על ידי כך דוחין את כוחות החיצוניים של ארבע מלכויות. אך נגד הלשון החמישית, שאין דוגמתה בחיצונים, בחיצוניות, אין לומר על חובה, אלא שהיא לעומת מעלת ישראל שהשיגו, לא שייך שהתכנו נגד זה כוס חובה, ועל כן אין כוס החמישי באה חובה, אלא רשות לתוספת, לתוספת מעלה. והוא מה שכתוב, והבאתי אתכם אל הארץ, שהתכלית היא לקדש גם את גשמיות הארץ. והוא העומק רום, יאיר בעומק תחת. זוכרים, אמרתי לכם שאנחנו ניפגש עם הנושא שאנחנו לומדים בשעה כאורה. שהעומק רום, יאיר בעומק תחת. ועל כן, מתייחסת ביאת ישראל לארץ, למעלה החמישית שהשיגו ישראל, ובאמת, סיגור. ביאת ישראל לארץ, אמנם זה כבר בשיבת ציון, אבל בעיקר ביאת ישראל לארץ יהיה לעתיד, כשיחיו המתים ויתקיים, והבאתי אתכם אל הארץ, אתכם דייקה, הוא דור יוצא מצרים. שלא באו לארץ. וכתוב בתורה, והבאתי אתכם אל הארץ, וזה יתקיים בתחיית המתים, ומשה בראשם. ואז יהיה משיח בן דוד בראשם, שיזכו לבחינת יחידה כנודע, אמן כן יהי רצון, במהרה בימינו. אמן. הרב? אני כאן. בשורה 31 צריך לשנות את החטא להי, ואם הרב אחר כך יכול להסביר את העניין, ביאת ישראל לארץ יהיה לעתיד לבוא, במובן שאז הגאולה השלמה? לא. זה עוד שלב נוסף. יש לנו כמה שלבים. ישנו השלב של שיבת ציון, זה מה שנקרא קיבוץ גלויות. קיבוץ גלויות זה קיבוץ גלויות של בית שני, שהם בעיקר שבטי יהודה, בנימין, חצי שבט מנשה, כהנים ולוויים, ושרידים מכל השבטים האחרים שהצטרפו לבית יהודה כשגלו אחרי חורבן בית שני. אחר כך ישנו הבחינה של שיבת הנידחים. הנידחים זה בחינה של עשרת השבטים. ואז ישנה בחינה של משיח בן דוד, תחיית המתים, ואז דור המדבר נכנס לארץ. בגלל תחיית המתים? אחרי תחיית המתים. הם יכולים לח...
ועל זה אומר כאן הרבה, כן? והבאתי אתכם דווקא. מי זה אתכם? למי מדבר משה את אותן הלשונות של גאולה שמובאות בתחילת פרשת וירא? לדור יוצא מצרים. כן, יפה מאוד. והם לא נכנסו לארץ, אבל כתוב והבאתי אתכם. מתי? בתחיית המתים. טוב, אני חושב שיש לכם כאן חומר יפה מאוד לעיון, לחזרה, כן. וגם למחשבה. אמרתי לכם שהשיעור יהיה קצת יותר ארוך מהרגיל, אז היה שעה ועשרה. תודה רבה. אנחנו מסיימים ב-9:20 בערך, אז זה בסדר. טוב, אז בינתיים שבת שלום. אני צריך לדעת בשיעור לגבי השבוע הבא. כן. האם אתם מתכוונים שיהיה שיעור בשבוע הבא או לא? אני חושב שלא. כן, נראה לי ש... אני לא רוצה. גם אני רוצה. זה תלוי בכם. תחליטו ותודיעו לי בקבוצה. אז אולי נודיע, כן. תודה רבה. רפואה שלמה, בשורות טובות. תודה רבה. תודה רבה. שבת שלום. שבת שלום.